שלום וברוכים הבאים לערוץ טוב. די, נמאס כבר, נכון? נמאס לשמוע על הבחירות האלה בכל במה, בכל עיתון, אבל אז פתאום, משום מקום, הגיע אחד, מושי קוברסקי, ומאיר לנו זוויות שאף אחד לא חשב עליהם לפני. שלום מושי, מה שלומך? שלום, זיו. קודם כל, נציג אותך מיזמי ופעילי פרויקט 315, שמסקר בפדנטיות את משפט נתניהו, מסביר לנו משפט אחרי משפט, עד אחרי עד, מה בדיוק קורה שם. תראה, בשיחה המקדימה בינינו, הסברת למה אחוז החסימה מהותי בבחירות הללו יותר מאי פעם. בוא תשתף גם את הצופים שלנו. כן, אלה הן בחירות מאוד שונות מבחירות קודמות, הייתי אומר אפילו בחירות בינאריות, מה שבעגת העם קרוי צלש או טרש. יש לנו ארבע מפלגות, שתי המפלגות הערביות, חדש תעל ורעם, ומפלגת העבודה ומרץ, שעל דעת כל הסוקרים, הן מסתובבות סביב אחוז החסימה. וברגע שהן יורדות מאותם 3.25% מכלל הקולות, הן יקבלו אפס. והארבעה מנדטים שלהם התחלקו פחות או יותר שווה בשווה בין שני הגושים. זאת אומרת, גוש הימין, אם הוא נניח היום לפי הסקרים בין 59 ל-62, אז המשמעות של שני מנדטים היא פשוט גורלית, היא תעביר אותו את ה-60 מנדטים, והוא יהיה 61 עד 65. Okay. עכשיו, בבחירות הקודמות היה לנו בערך 4.2 מיליון קולות, ש-3.25% היו בערך 135 אלף קולות, שזה מה שנדרש לאחוז החסימה. ועכשיו מגיע הסימן שלה הגדול, מה יהיה אחוז הבחירה בבחירות האלה? כמה אנשים יצביעו? הליכוד וגם מפלגות אחרות עושים מאמץ גדול לעורר את השטח ולהביא לכך שיהיו יותר קולות. ברגע שיהיו יותר קולות, אז גם אחוז החסימה מבחינת קולות יגדל, והסיכוי שאותן מפלגות קטנות לא יעברו אותו הוא גדל. וזה דרמטי. עכשיו, גוש הימין הגיע לבחירות האלה בקונפיגורציה מעוררת קינה. ארבע מפלגות שכל אחת הולכת לאלקטורט די מובחן, כאשר יש הסכמי עודפים ביניהם, שתיים ושתיים, ולמעשה לא צריך לפחד משום דבר. כל אחד יכול ללחוץ על הגז כמה שהוא רוצה לכיוון שלו. לפי הפרשנות שלך, איילת שקד מחוץ לגוש, גם אם היא עוברת. איילת שקד, אין סיכוי כרגע. היא עומדת על בין 1.5% ל-2%. זה אומר שחסרים לה בסביבות 60 אלף קולות. היא צריכה להכפיל את כוחה כדי לעבור את אחוז החסימה, תרחיש הוא לא סביר. נכון, נכון. היא עושה הרבה רעש והרבה קולות, אבל היא לא תעבור כנראה. וגם הסקרים מראים שאם היא לא תרוץ, האפקט יהיה די מינורי על התוצאות, מכיוון שהקולות שלה מתחלקים פחות או יותר בין גנץ לבין הליכוד, או הציונות הדתית. אבל לא נדבר על איילת שקד, זה מיותר. בצד השני, יש לנו מפלגות שעוד לא סגרו ביניהם הסכמי עודפים, ומספר אי-זוגי, כך שאחת ללא ספק תישאר בלי הסכמי עודפים. זה אומר אובדן קולות. עכשיו, מעבר לזה, הקושי הגדול של יאיר לפיד לדוגמה, זה אם הוא לוחץ על הגז שמאלה ומפזר אמרות, לפעמים זה אירועים שאין לו שליטה עליהם, למשל ההסכם עם לבנון. הוא עשה את זה מסיבות אחרות כנראה, האמריקאים לחצו, הצרפתים לחצו, סתם טיפשות, סתם פחד, לא יודעים. יש דיבור על איזושהי עסקת מניות אפלה שיש. יש כאלה שאומרים שחיתות, אני עשיתי סקר אצלי בטוויטר, אם זה שחיתות, פחד, טיפשות או לחץ חיצוני, והתוצאות היו בערך שוות, כך שאנשים די חלוקים בדעות. עכשיו, ברגע שהוא עושה צעד כזה, שהוא בכל מקרה צעד שמאלה, הוא גורם לנזק לאותן שתי מפלגות שמשמאלו, לעבודה ולמרץ, ואין לו כל כך שליטה על זה. בצד שני, אם הוא הולך ימינה, אז הוא פוגע במחנה הממלכתי. זאת אומרת, הוא די לחוד באיזשהו סנדוויץ' שקשה לו לפעול. עכשיו, אני מציע לכל אחד שמסתכל על הסקרים, להסתכל ככה, להסתכל על הליכוד והציונות דתית ביחד, כמה הם. היום זה נע בין 44 ל-46. החרדים, אגודת ישראל, יהדות התורה וש"ס, זה בערך בין 15 ל-16. זאת אומרת, שאתה מחבר את המינימום ואת המקסימום, אתה מגיע ל-59 עד 62. זה בצד הימין, זה פשוט. בצד שמאל תמיד צריך להסתכל על הקומבינציה של לפיד, עבודה ומרץ ביחד, מכיוון שהקומבינציה הזאת, על פי פילבר, על פי עומדן הקולות בפעם הקודמת, לא תעבור את ה-33 מנדטים. זאת אומרת, ברגע שלפיד ידלג מעד 23, נניח 25, הוא מעמיד בסיכון גדול את שתי המפלגות הלוויין האלה, שעלולות לא לעבור, ואז זה נזק מאוד גדול למחנה השמאל. והמחנה הערבים, שתי המפלגות הערביות, הן כרגע עומדות על 8. בלד לקחו מהם קולות. תן לי לחדד את מה שאתה אומר. קודם כל, ככל שלפיד מצליח לגרוף יותר קולות מהבייס שלו, ככה הסיכוי שלו להיות ראש ממשלה קטן. נכון. ובהתאמה, ככל שלפיד יגרוף יותר קולות מהבייס שלו, ככה הסיכוי של נתניהו להיות ראש ממשלה גדל. נכון. אבל זה באמת, זה הדילמה של לפיד. לבוחרי הימין, אני רוצה להגיד,
שאם בעבר חשבתם שהקול שלכם הוא חשוב כדי לגרום לכך שהליכוד יקבל יותר מנדטים, אז לא, הקול שלכם זה גם כמובן חשוב, אבל הרבה יותר חשוב הקול שלכם הפעם כדי להעלות את אחוז החסימה. כי בזה אתם תמקסמו את ערך הקול שלכם הרבה יותר. תסביר את הנקודה הזו. למה כשאני הולך להצביע, אני בעצם מגדיל את אחוז החסימה? בוא נעשה את זה במספרים. אם אחוז החסימה אמרנו היה בפעם הקודמת 135 אלף קולות. איך הגענו למספר הזה? 3.25 אחוז מתוך 4,200,000. כלומר, לקחנו את כל מי שהצביע. כל הקולות הכשרים. וספרנו 3.25% מהנתון הזה, כל הקולות הכשרים. מי שקיבל פחות מ3.25% נשאר בחוץ. זה אומר שאם היו מצביעים 5,000,000, אז היינו נמצאים על 200,000. כלומר, יכול להיות ש... 200,000 איש יצביעו למפלגה ערבית והיא עדיין תישאר בחוץ. אז 5,000,000 לא יצביעו, אבל מדובר הרבה על אותם 300,000 קולות אבודים של מצביעי ליכוד שנשארו בבית, אני לא בטוח אם זה היה 300,000 או פחות, אבל בוא נגיד שבמקום 4,200,000 יהיו 4,400,000. זאת אומרת, עוד 200,000 קולות הפעם. 200,000 קולות זה אומר שאחוז החסימה חוצה את ה-140,000. כן. זאת אומרת שכל אחת מהמפלגות הקטנות צריכה עכשיו להביא מהבית עוד 5,000-6,000 קולות. זה לא דבר של מה בכך, ואנחנו זוכרים את הימין החדש בבחירות 2019 א', שלא עברו את אחוז החסימה על כמה אלפי קולות, אלף ומשהו קולות. כן. זאת אומרת, זה לא עוזר, גם אם אתה מביא כל אחד פחות, אתה מקבל אפס. וכאן לסיום אני רוצה להעיר את הזרקור על היבט מורכב נוסף של אחוז החסימה הגבוה יחסית שיש. אחד, אתה אומר, אנחנו עשויים להגיע למצב ששתיים או שלוש או ארבע ממפלגות השמאל לא יעברו את אחוז החסימה, ואם התרחיש הזה קורה, אנחנו מדברים על 67-8 מנדטים לימין. אוקיי, אבל דבר נוסף הוא כזה, מערכת השיטה, לא מערכת, שיטת הבחירות שלנו היא מבוזרת ברמה כזו שהתמריץ לבצע הונאה הוא נמוך, כי מקסימום אתה תשפיע על קלפי אחד, שניים, אלף קולות. כאשר 1,000 קולות יכולים להשפיע על המפה כולה באמצעות הסתה של מפלגה כזו או אחרת מעל או מתחת לאחוז החסימה, אז התמריץ להונאה גדל בצורה משמעותית. נכון, נכון, אבל אתה חייב לקבוע את החסם איפשהו. כל מדינה בעולם יש לה איזשהו אחוז חסימה. במינימום זה חייב להיות מנדט, כי אתה הרי לא תשים חצי בן אדם. אז תמיד יש לך את הדבר הזה, לא משנה באיפה אתה תעמיד את המספר הזה. תראה, אנחנו כבר, מה, 8 שנים אחרי העלאת אחוז החסימה ל3.25%, יוזמה של אביגדור ליברמן, מהבחירות לכנסת, דומני, ה-19, כדי לנסות ולצמצם את כוחן של המפלגות הערביות. מפרק הזמן הזה, איך אתה רואה את זה? מדובר במהלך נכון, לא נכון, אם זה היה תלוי בך, היית מוריד את אחוז החסימה? א', לא, יש לי גם השגות אחרות לגבי כל השיטה של הגדרת מפלגות ואיך מפלגה צריכה להתמודד, אני חושב שכן דיברנו על זה אולי. אבל אביגדור ליברמן, התוצאה הראשונה של מה שהוא עשה היה שקיבלנו את המשותפת עם 15 מנדטים. זה שהם לא מצליחים לחיות ביחד עם כל הפערים האידיאולוגיים, הם לא כולם ערבים, הם יש להם דעות. כן. בלעד הם לאומנים וחדש הם קומוניסטים ורעם הם דתיים וכל אחד כמו אותו ספקטרום שיש אצלנו. אז הם כרגע התפרקו והתפרקו בצורה לא טובה מבחינתם. בלעד שהיה להם בערך, שיש להם בערך אלקטורט של 100-120 אלף קולות, והקולות האלה הלכו עם המשותפת בפעם הקודמת, וכך זה קיבל את השישה מנדטים שלהם, אותם 120 אלף קולות, אם הם עכשיו מתפצלים, הם לוקחים חלק מרם וחלק מחדש תעל, וכך הם מאיימים להשקיע את שתי המפלגות האלה. כן. אז כן. אוקיי, טוב, אז זה אחוז החסימה, ואלה הבחירות שלנו, וכך הן משפיעות עלינו. משה קוברסקי, פרויקט 315, ניתוח חד וחשוב, והמסר המרכזי עבור כולנו לקראת הבחירות הקרבות הוא כמובן לצאת להצביע למי שאנחנו מאמינים בו, זה מאוד מאוד חשוב, אבל בבחירות הללו יותר מתמיד, כל שאנחנו שמים בגוש הימין, עשוי להיות הקול האחד שיוריד 200,000 קולות של גוש השמאל מתחת לאחוז החסימה, ולכן זה חשוב מתמיד. אנחנו נגיד לכם תודה רבה שהייתם איתנו, ונזמין אתכם לצפות בתכנים נוספים שלנו בערוץ טוב, גם בעמוד היוטיוב, גם באתר האינטרנט. עד הפעם הבאה, להתראות.